לא ייתכן שאנחנו נמצאים חודש וחצי אחרי שנאמר שיש מתווה של פתרון, ובגלל הבדלי השקפות בין משרדי ממשלה, היבטים בירוקרטיים, חוסר תכלול, הדבר לא ייסגר. באמת, לא מדובר פה באיזושהי בריאת יש מאין. המתווה מונח, ולשמוע שנקבעה פגישה אצל מנכ״ל משרד ראש הממשלה, כאשר ברור שזו הסוגיה המרכזית שהוועדה מבקשת לטפל בה, והפגישה מתבטלת, זה פשוט לא רציני. ואם לא היו כאן נציגי המשפחות, ולא היה נמצא כאן ראש המנהלת הנבחר, ראוי היה לבטל את הישיבה, ולהודיע לאנשים, לנציגי הממשלה הנכבדים, צאו, תעשו עבודה שעתיים, ותחזרו אלינו עם תשובה, כי זה פשוט בלתי מתקבל על הדעת. בלתי מתקבל על הדעת הסוגיה הזו. ואני מציע שיצא זימון לישיבה קרובה מאוד, ומנכ״ל משרד האוצר יתבקש להגיע.